כן, ברדוגו, אתה איתנו? כן. אוקיי, בוא ניתן איזה 2-3 דקות לשעבר יושב ראש וממייסדי מועצת יש"ע, ישראל הראל, מצטרף אלינו. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב ומבורך. מה שלומך? השבח לאל, ושלומך? אני גם, ברוך השם. מה אתה חושב שאתה שומע את הדברים שאומר טראמפ ומצליח להבין את כל עניין הסיפוח והריבונות, כשמתברר שבעצם לא רק שנתניהו לא קיבל רוח גבית, אלא להפך, הוא קיבל רוח בפנים מכל הנהגת המתיישבים, או לא, מחלק מהאנשים שהיו שם באותם ימים שהאשימו אותו שהוא לא רוצה את הסיפוח. אני לא בקיא, לא מכיר עומקים של הסוגיה הזאת, אבל אני גם לא כל כך מאמין לטראמפ. הוא לא יושב ראש אגודת דוברי האמת, כפי שכולנו יודעים. למה אתה לא מאמין לו? כשהוא אומר מה? אני בכלל, הרבה דברים לא מאמין לו, לא רק כלפינו, גם משהו כלפי האמריקאים. הוא אדם בעל... היושרה שלו היא לא מי יודע מה. לא, אבל איזה אינטרס אתה לשקר לברק רביד שהוא אומר לו, נתניהו עבר את הגבול, אני לא הייתי מוכן לתת את הסיפוח, ונתניהו גם לא רצה להתקדם עם הפלסטינים לכיוון של הסכם. תראה, אם הנושא הוא נתניהו, אז אני לא יודע איך אתם כל כך מגינים עליו בשעה שהוא למעשה עצר את ההתיישבות והקפיא אותה לאורך הרבה שנים, במיוחד בארבעת השנים של טראמפ, שגם אם טראמפ היה נגד הסיפוח, מה שלא היה כתוב בתוכנית דרך אגב, אבל הוא היה כן בעד ליישב, ואצל נתניהו ההקפאה נמשכה למעשה והייתה מעט מאוד בנייה. היה כמי שמישהו פעם תיאר, היה שם... מה זה מעט מאוד? היו כמה אלפי יחידות במקום כמה עשרות אלפי יחידות. בתקופת כהונת נתניהו היו כמה אלפי יחידות? תנופת בנייה אדירה ביהודה ושומרון לאורך שנות הכהונה שלו. תשמע, יכול להיות שאתה בקיא בשידור, בתקשורת, אבל בהתיישבות אני בקיא. אני מכבד מאוד את הבקיאות שלך, אבל אני מסתובב בעצמי ביהודה ושומרון, ואני ראיתי את תנופת הבנייה לאורך השנים, כולנו ראינו בכל האזורים. תנופה לא הייתה. הייתה בנייה כפי שהגדירו את זה של הגידול הטבעי, אבל תנופה, בוא תקשיב רגע. כדי לשנות את כל השיח, כדי להוריד מעלינו את העולם, היה צריך לבנות כך שהיה צריך לשנות את המאזן, כפי שאריאל היה צריך לעשות כמה ערים נוספות, ויש פוטנציאל של כמה יישובים קהילתיים גדולים להפוך אותם לערים. אנחנו לחצנו על נתניהו והוא לא הלך על זה. והממשלה הנוכחית, אתה חושב, תבנה יותר? לא זו בלבד, הוא לא עצר את הבנייה הפלסטינית באזור הסי, וכל הדברים האלה ביחד... ישראל הראל, מה עומק השנאה שלך לבנימין נתניהו? מה עומק השנאה שלך לאנשי הליכוד, שבעצם מ-96, מאוסלו, גרמו לכך שמכמה עשרות אלפי יהודים ביהודה ושומרון, הגענו ל-600 אלף יהודים ביהודה ושומרון, מה עומק השנאה שלך לאנשי הפריפריה שעל גבם בניתם את הנדלן ביהודה ושומרון עבורכם באיזושהי הצטלה אחרת? מה עומק השנאה שלך לבנימין נתניהו שמביא אותך לתמוך בממשלה שבה מנסור עבאס הוא החבר הבכיר, שבה מרץ והעבודה הם המרכזים? מה עומק השנאה שלך כלפי האנשים האלה? תן לו לענות. אולי הוא לא שונא. אתה נמצא במקום שאתה נמצא. אולי זה לא ממקום של שנאה, יעקב. רק ממקום של שנאה, תיעוב. למה? אליטה של אנשי הקבוצה הזו של הסרוגים רצתה להחליף את האליטה של מפאי, והם עשו את זה על גבם של הליכוד, ועומק השנאה הזה מתברר עכשיו בצורה ברוטה בדברים שאומר פה ישראל הראל. בוא ניתן לו רגע לענות. במניעים פסיכולוגיים אישיים עמוקים. בוא ניתן לו בלי להפריע רגע לתת תשובה. כן, ישראל הראל. שרון, היה לי סיכום עם המפיק שלך שהצלטל אליי, שאני לא מתווכח עם ברדוגו. ברדוגו הוא לא בן שיח שלי בדברים האלה. הוא זורק
כאן דברים שלא היו ולא נבראו, ואני לא רוצה לדבר כאן. בוא תענה לי אז, תן לי תשובה. בסדר, ברדוגו רגע, תכף הוא יגיב בסוף. אני איתך. תן תשובה, בוא. הוא יגיב בסוף, בסדר? אין לי מה לתת לו תשובה. לא, הוא הציף פה נתונים על נתוני בנייה. הוא לא הציג שום נתון. הנתונים נמצאים בידי ובידינו, ובתקופת נתניהו... אבל באמת, תחשוב על זה רגע, ישראל. אני לא מפקפק... אני לא מפקפק בהיכרות שלך עם השטח, אבל אתה יודע, תן גם קצת קרדיט, כי בסוף שנים אנחנו מסתובבים באותו שטח, ורואים פחות או יותר את אותם דברים. אבל בסוף כשאתה בא ומבטא פה עמדה, כאילו הממשלה הקודמת ש... אתה יודע, עזוב נתניהו, כן נתניהו, לא נתניהו, שכן בנתה ביהודה ושומרון, לעומת הממשלה הנוכחית שרק מדברת עכשיו על 3,000 יחידות דיור, מאז ש... על התרות היא עשתה... מי אמר שמה? מי אמר שאני חושב שהממשלה הזאת היא בסדר? תקרא מה שאני כותב בארץ נקצה. למה אתם יחסים? רגע, יעקב. אם קוראים את מה שאתה כותב, אם קוראים את מה שאתה כותב בארץ... אתם כל כך שטופי ביבי שאתם מייחסים... אתה שטוף שנאת ביבי. אתה שטוף שנאת ביבי. אנחנו לא שטופי ביבי. אנחנו שנים נאבקנו נגד נתניהו. לולא המסורתיים, אתה לא היית יושב איפה אתה. וכן, אני קורא אותך וגם מקריא אותך מדי יום שישי. אתה שטוף שנאה טוטלית. אתה מאנשי אופרה... שטופי השנאה הכי גדולים שרק אפשר. אני לא תומך נתניהו. אתה שטוף שנאת נתניהו ברמות שלא יאמנו. אבל עזוב נתניהו, כמו שכותב אוהד בר סיני עכשיו. מה השינוי? אני קורא את ישראל הראל כל יום שישי. אני מקריא אותו גם בהרבה מאוד פעמים בתוכנית יום שישי. מה שהוא אומר עכשיו, לא רק שלא קרוב לאמת, הוא תומך ממשלת בנט, כי זו התפיסה... מה הראיה? מה ראיה הכתיבה שלו? מה אתה זוכר? כתיבה טוטלית שלו, תמיכה שזאת הממשלה שנכון לתמוך בה, שנכון ללכת איתה, שנכון להתפשר איתה, שנתניהו אשם. כל הזמן זה היצירה הזו של אותה קבוצה, של אנשי אופרה, שרצו להחליף אליטה באליטה, שיצרו פה את שיח השנאה הגדול ביותר בין המסורתיים. טוב, תן לו רגע, כן. כן, ישראל. הנה, אנחנו מנהלים שיחה, מנהלים שיחה. בוא תענה, לא נפריע לך, קח 60 שניות, לא נפריע לך. למה? אתה יודע, דבר אחד הרי אפשר לעשות, אפשר לקחת טקסטים, זה כבר לא דבר אחר. ולהוכיח עד כמה שהדברים שנשמעו ברקע לא נכונים, אבל הפעם הזאת אני... אתה לא תומך בממשלה הנוכחית, רגע, עזוב, תהיה איתי רגע, אתה לא תומך בהמשך קיומה של הממשלה הנוכחית? אני תמכתי בראשית דרכה, אמנם באופן אמביוולנטי. אוקיי. במשך הזמן התברר לי, מי שיקרא שאני... אבל קודם כל תמכת. בסדר, אבל מותר לשנות דעה, יעקב. תמכת בהקמת הממשלה הזו. אבל מותר לשנות דעה, יעקב. יעקב. תודה רבה, שרון. אני ארד מהקו, תמשיך איתו שרון. לא, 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 רגע, אפשר? אנחנו שלושתנו יכולים לדבר בנועם, למה צריך... קודם כל הוא הודע עכשיו שהוא תמך בממשלה. חבל שהוא ירד. תשמע, קודם כל הוא הודע שהוא תמך בממשלה. זאת אומרת, הדברים שלי היו מדויקים מתוך הכתיבה שלו. אמביוולנטי, לא אמביוולנטי. אבל הוא אומר לך שהשתנתה דעתו. מתי השתנתה? אולי בשבוע האחרון ולא קראתי עדיין, אולי בפרק הבא ביום שישי. בתפיסה שלו הוא תמך בהקמת הממשלה, הוא תמך בנפתלי בנט, הוא תמך באילת שקד. 15 שנה. לא הוקמה פה מדינה פלסטינאית, לא הייתה פה ממשלת בנט-לפיד, היו קמות פה שתי מדינות פלסטיניות. הקבוצה הזו, קבוצת אנשי אופרה, אלה שיושבים עם הדשא המשותף שלהם, ובעצם יצרו פה את המציאות שעל גבם של המסורתיים, על גבם של אוהבי ארץ ישראל מהפריפריה, על גבם של אנשי הליכוד שהקריבו... הנה, שלחו לי קטע שהוא כתב, ביבי הוא לא ימין, לפיד ומיכאלי אגונים. הפובליציסט ראש מועצת יש"ע. בכל דבר שהוא יכול היה ללכת לקראת הציונות הדתית, הוא דיכא אותה, ליאור ימינה, הוא אמר, הדבר הכי גדול שבנט יכול לעשות זה להוציא את הציונות הדתית מכבלי הקשר עם נתניהו. אגב, ברלב מצייץ, אני מבין שקשה לחלקכם ששמים לכם מראה מול הפנים על כך שאלימות מתנחלים קיצוניים חוצה את כל העולם וממשלות זרות מתעניינות בנושא. אני ממליץ למי שקשה לו שישתה כוס מים, המשיך להילחם בטרור הפלסטיני כאילו אין אלימות מתנחלים קיצוניים, ובאלימות מתנחלים כאילו אין טרור פלסטיני. מה זה בדיוק? אבל בוא נשאר רגע אחד, באיש הזה, ישראל הראל,
שבעצם מסמל את, את עומק הקרע שנוצר בממשלה הזו, כי בעצם הוא ויוסי דגן ודניאל אבי ואלחיאני והוא דיין, הם אלה שיצרו את הקרע אחרי שהם קיבלו את כל התופינים של הנדלן, את כל התופינים של הכוח וכוח השררה, אחרי שהרבנים שלהם לא יצאו במילה אחת כנגד המוסר היהודי הגדול ביותר של הגנה על חיי יהודים, ונתנו לממשלת שקד להכיל את המתים, לממשלת בנט לגרום למוות, הרבנים שלהם שתקו, אותם רבנים שלהם מדבר. כן, אמביוולנטי, לא אמביוולנטי, אותו ישראל הראל, עומק השנאה שלו הוא בעצם עומק הקרע הגדול, הוא ועוד חבורה מסוימת, רק קראתי בשבוע שעבר. רצינו את יוסי דגן היום, אולי עוד נספיק להעלות אותו בשעה השנייה, אני ארים לו טלפון תכף, כי אתמול השם שלו עלה כמה וכמה פעמים בקשר לדברים שצוטטו. יוסי דגן הוא בעצם, יחד עם ישראל הראל, יחד עם עוד חבורה מסוימת של האנשים שם, הם כל חטאת של הקמת הממשלה הזו. היום הם מפלבלים בעיניים. להזכירך, יוסי דגן זה הוא שחתם על הסכם מביתר ושלח פרחים לניר אורבך ולאיילת כן. שקד ולטל גנצבי, ואנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים. בוא, עם כל הכבוד, אם לא תאמר האמת הזו, אז היא לא, היא לא יכולה לצאת. אמת מארץ תצמח. אמת מארץ תצמח. אני לא יכול לשלוח. תראה, ישראל הראל אמר שלא אמרתי אמת, ואחרי דקה אמר, בתחילת הדרך תמכתי בממשלה, אמביוולנטי. אז בוא נגיד ככה, מי שלא אמר אמת, זה ישראל הראל. איך נגיד את זה? לא בפעם הראשונה בענייני ממשלת בנט לפיד. טוב. עשר מעלות ימינה. יעקב ברדוגו, יום טוב, יקירי, תודה רבה. אמת מארץ תצמח וצדק משמיים נשקף. פרסומות.